110 בנץ' רק תשמור את הדקות. אני סיימתי, אני אעשה גם... יש לכם פה שעה. לא פעם כדוס. צריך 15 פשוט. אין 14. זה קשה. מה עם משהו עכשיו? וואלה, שנייה כמה, אוקיי, יש לי דקה. אני הרבה זמן. אני קם בשבעה. מה, למה אתה עושה? הכל בסדר? למה אתה עושה? אני מתלבט לי... מה? לא, זה לא שזה משנה משהו, נראה לי זה לא כזה. תודה. אני לא יודע, מה קרה? יונתן, אל תסמוך עליו, אלא אם כן הוא אכל קוטג' קודם. רוצה שנעשה? אבל לא במקום. אני פה, מה אתה יכול? לא, אבל לא, הנה. אוקיי. אבל לא אחרי, בוא נעשה באחרון. אחרי שנעשה גם את הכבלים. אני יכול צריך גם אחרי זה. מה אתה רוצה? זה נראה לי יהיה טוב. כן, נבדוק פשוט. בוא עושים עכשיו. כן, מי הולך לדיכאון כאלה? זה מעל 11 אנשים. אני לראות אותם בשיקובי. הראיתי שהם שחקו כמעט אנשים. נו, זה קבוצה.
אוכלים רגיל ברור. ליאור, דבר איתי, טוב? חזרתי, דבר איתי. אני לא הולך כמוכם נותן לפוזל לפחד שאני ישראלי. לא צריך. אין כמו שחופש במדינת ישראל. גילוס. אני אוהב. אתה מה זה סוס? אוקיי, אוכל קלקלו. קלקלו אוכל. לא, אוכל קלקלו. אני כבר פעם שקי. אוכל קלקלו. בסדר, עכשיו אתה כבר הורידו אותך. שניה, יש לכם מסיבה היום? כן. אתה הולך לזה? לא. אתה הולך? יואי. בדרך גם אצלכם הם מביאים אלכוהול וכל זה, הם דברים מדי בשבילי, אני לא יכול. אתה הולך? אל תלך, תלך. שואל? מה? כן, סתם. כן? תאכל קוטג' בחניון, בסדר? אני גם מסיים עוד שנייה. אני שייקים פה ב... אתה קונה אותם? רק אחרי אימון. לא, אתה קונה מהמכונה כאילו? משלך, אתה הבאת את זה? בהפקת חלבון? של אולין? מאיזה חברה? תגיד, למה לא הכנת כבר, אתה מכין או שכבר הכנת? הכנת? חלב. אתה שם איזה דברים. אתה מגזים. סתם, יאללה. איפה אתה דור? מה זה? אתה הולך לשתות?